טוב, היום רבותיי, אנחנו בראש חודש אייר, וזה גם יום ההילולה של המערכו הקדוש, רבנו חיים ויטל, תלמידו הגדול של הארי הקדוש. הארי הקדוש, כידוע, הוא לא כתב ספרים. אמרו לו, כל התורה שאתה אומר, למה אתה לא כותב אותה? אמר, אם אני אתחיל לכתוב, יכלה הזמן, והם לא יכלו. אבל בכל אופן, בא התלמיד הגדול שלו, המערכו הקדוש, והוא היה כותב ומסכם את כל מה שאומר, וכשאומרים היום, אומר הארי הקדוש, זה בעצם מה שאמר הארי וכתב המערכו. כל הספרים שאומרים של הארי הקדוש, זה כתב אותם המערכו. רבי חיים ויטל, הוא נולד בראש חודש חשוון, והוא נפטר בראש חודש אייר. הוא נולד בצפת, המשפחה שלו עלתה מדרום איטליה. ויטל בלטינית זה חיים, שזה השם הפרטי שלו. רבי חיים ויטל, ויטל בלטינית זה חיים. הוא התחיל ללמוד בבית מדרשו של האלשך הקדוש, רבי משה אלשך, שם הוא למד את תורת הנגלה, ותורת הנסתר הוא גם נמשך אליה, אז הוא הלך ללמוד בבית מדרשו של הרמק הקדוש. הוא חי בתקופת תור הזהב של רבנו משה קורדברו, אז את תורת הנסתר הוא למד מהרמק. אבל מעיד עליו, הבן שלו כותב, רבי שמואל ויטל, הבן של המערכו, אומר שאבא שלו היה בקי גדול, גדול גדול בשס ופוסקים. ידעת השס על בוריו, גם תלמוד בבלי, גם תלמוד ירושלמי. וכידוע כתוב שבן אדם לא יכול ללמוד קבלה אם הוא לא מילא קרסו בבשר ולחם. מה זה בשר ולחם? שס ופוסקים. ככה כתוב, ככה הרב עובדיה כותב ביחה ודעת, חלק ד', סימן מ"ז. אי אפשר ללמוד קבלה לפני שאתה יודע את הפשט של הדברים. ואחרי שנפטר הרמק, החליף אותו, ירש את המקום שלו בעצם הארי הקדוש, ואז הפך המערכו להיות תלמידו של הארי הקדוש. אמר לו הארי הקדוש, אני באתי לעולם הזה רק בגללך. רק בשבילך באתי לעולם הזה. כמה זמן למד ממנו? כל התורה הזאת, מה שאנחנו קוראים, תורת הנסתר, תורת הקבלה, כמה זמן למד ממנו? בקושי שנתיים. בקושי שנתיים למד הכל. איך למד הכל כל כך מהר? אז הוא התחיל ללמד אותו, והוא רואה, הזמן מתקתק, והוא אומר לו, כבוד הרב, אני לא זוכר, אני לא מבין, מה אתה מדבר? הוא אומר, טוב, אין לנו זמן, בוא. עשו נסיעה, נסו לדבריה. הוא אומר לו, מה נעשה פה הרב? לקח סירה, נסע לתוך הכנרת, כידוע, בערה של מרים, אחרי שהם הגיעו לארץ ישראל, התגלגלה הבאר לתוך הכנרת. והיא מתגלה מדי פעם, צצה ככה במוצאי שבת. עשה סיבוב, אמר לו, קח ימינה, קח שמאלה, אמר לו, עצור פה. לקח כוס, מילא אותה במים. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו, שתה ממנה רבי חיים ויטל. מאז נפתחו בפניו כל שערי החוכמה. כל מה שהוא שומע וכל מה שהוא שומע מרבו, הוא מבין והוא זוכר והוא מפתח ועוד הכל. אז התגלה לפניו הכל. המלאך המגיד, שהוא היה מתגלה לרבי יוסף קארו, ורבי יוסף קארו היה מורו של האלשך, שהיה מורו של רבי חיים ויטל. אז המלאך המגיד, הוא גילה לרבי יוסף קארו, אמר לו, תשמע, לך תגיד לו, לאלשך, שזה התלמיד שלו, רבי חיים ויטל, הוא עולה על כל בני דורו. הוא בגדולה שלו ובקדושה שלו, הוא עולה על כל בני הדור שלו, רבי חיים ויטל. ומסופר שפעם אחת הלכו הארי הקדוש והתלמידים שלו, הם הלכו להשתתח על הקבר של שמעיה ואבטליון, שנמצא שם בגוש חלב. כשסיים הארי להתפלל, הוא פנה לתלמידים שלו ואמר להם בלשון הזאת, בניי, דו לכם, שמעיה ואבטליון ציוו עליי לאמור לכם, שתתפללו על משיח בן יוסף, שלא ימות בימיכם. לא הבינו התלמידים מה הוא אומר להם. אחרי שהוא נפטר, הבינו את הכוונה. וככה כותב רבי חיים ויטל. הוא אומר, מרוב טיפשותנו לא הייתה בנו דעת לשאול מי הוא משיח בן יוסף, ולא עמד אל הימים מועטים, והתבקש רבנו אריזה לישיבה של מעלה, והתברר למפרע שהוא היה משיח בן יוסף. ומרוב הענבה שלו, לא רצה לגלות את זה. הגאון חידה, הוא כותב בשם הגדולים, שרבי יוסף ויטל, אבא של המערכו, היה ניצוץ של עזרא הסופר. ויש סיפור על רבי חיים ויטל, שכשהוא היה בירושלים, אז בא אליו המושל של ירושלים שנקרא אבו סייפן, ואמר לו, תשמע, יש פה מהגיחון, המים וזה, הם תקועים, תלך תפתח אותם, תשתמש בשמות הקודש ותפתח אותם. המערכו לא רצה להשתמש בשמות הקודש, הוא אמר לו, אם אתה לא תעשה את זה, אני ארוג אותך. אבל הוא השתמש בשם הקודש וקפץ פתאום מירושלים, טק, הגיע לדמשק שם בסוריה. נגלה אליו הארי בחלום, אמר לו, מה עשית? אומר לו, מה? למה לא פתחת שם את הסתימה שם, במגיחון? אומר לו, מה? הוא רצה שאני אשתמש בשמות הקודש. אומר לו, אבל השתמשת בשמות הקודש, עשית קפיצת הדרך מירושלים, קפסת לדמשק. אז למה? אמר לו, מה הבעיה? מחר, מוצאי שבת, זה היה יום שישי, הוא הגיע ביום שישי. אמר לו, מחר, מוצאי שבת, אני אחזור, הכל יטופל. אומר לו, לא, כבר עברה השעה. אומר לו, עברה השעה של מה? ואז הוא גילה לו,
הוא אומר לו, אתה מערכו, אתה גלגולו של, יש בך ניצוץ מחזקיהו, מלך יהודה, שהוא שם סתם את נער הגיחון, בתקופה של סנחריב, והיה צריך לעשות שם עניינים, אתה היית צריך לשחרר את הסתימה, לא שחררת אותה, פספסת את הזמן. זה היה המערכו, המערכו זה תלמידו של הארי הקדוש, והיום זה יום ההילולה שלו, איפה הוא נטמן? אז יש אומרים שהוא נפטר בדמשק ושם הוא תמון, בדמשק שברוסיה, ויש טוענים שרבי חיים פינטו, הוא העלה בחשאי את הקבר שלו, והוא תמון בקריית מלאכי. אז יש שתי גרסאות, אני לא יודע מה הגרסה הנכונה. אמר פעם הרב מוצפי, מה שאני לא זוכר מה הוא אמר, אבל זה רבי חיים ויטל, והיום זה יום ההילולה שלו. תדליקו נר לעילוי נשמתו, כל תורת הנסתר שיש לנו היום, זה מרבנו חיים ויטל. מה זה תורת הנסתר? מה זה תורת הקבלה? זה בעצם תרגום של הזוהר הקדוש. מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי לא הבינו, עד שבא ארי הקדוש ותרגם, ועד שבא רבי חיים ויטל וכתב את זה בספרים. אבל הספרים שלו זה ספרי קבלה, בכל אופן, יש לו שני ספרים שנקראים, אחד שערי קדושה ואחד נדמה לי תורת חיים, שהוא כתב את זה על כל מיני ציטוטים, על השס וכל מיני הדברים האלה, ספרי מוסר, אותם מותר לנו ללמוד ולהתחזק מהם בעזרת השם. ירצון שזכותו תגן בעדן. אמן.